חדקונית הדקל האדומה, חיפושית התוקפת עצי דקל בכל הארץ ומסכנת את הציבור בקריסת עצים פתאומית. תסמינים: צמרת עץ נשמטת כלפי מטה או מתייבשת, לולבים לא זקופים, עלים מתנתקים ונופלים, גלמים, זחלים וחיפושיות על האדמה. מחזור חיים: ביצה, חיפושית בוגרת מטילה מאות ביצים בליבת העץ. זחל, הזחלים נוברים את ליבת הדקל עד שלב ההתגלמות. גולם, נשאר על העץ עד הפיכתו לחיפושית. החיפושית עוזבת את העץ המארח ומשאירה אותו ניזוק וכואב שדינו מוות. הטיפול שלנו מתבצע בכפוף להוראות משרד החקלאות. טילטן שירותי הדברה, המזיקים שלכם הם המומחיות שלנו. לייעוץ מקצועי חינם התקשרו אלינו, כוכבית 6783.